כי סובבי את הראש של אבא, תראה. לא, זה בסדר, אני... כל הזמן מסובבת אל החלון. כן, היא רוצה לראות לחלון. לדעתי, מה את רואה בחלון? זה למזער את המדובר כאן. חמוד עלי. תגידו למה קורה. אנחנו איתרנו... וואי, טוב מאוד פעם לשמוע אותך סתם קולות. מה שלך באמת טוב, אני אגיד לך... לא קולות של בכי. זה שצריך לקבל קדימות בחברה לבית. יש לה פה כזה מתוק. אבל היא צריכה להגיד. כן. איזה שפתיים. הוא בצד הכל היה בשבוע ימים. עיניים אפורות. בגלל... נכון? נכון שהן אפורות? הן יהיו כחולות ויפות. כן. התשובות הפורמנות... כמו של אימא שלה. כן, אני אמרתי לו... נעשים אדומים? יש תוכניות? לא, של המקור. כן, עובדים. עובדים על זה עכשיו? לא, גם של החברה. נראה לי שיש עבודה. כן. מה זה החברה? יש לו לשון מכוסה גבינה. אתה יודע שאתה יודע דבר שהלול עשוי לשחרר, אתה יודע שאתה הולך להגיד לך. אה, איזה פירוקים. מה דעת איך לעשות איזה גרץ קטן? אני יודעת. כן, אני יודעת. בדיוק. אתה יודע שאני הולך להגיד לה, שאתה רוצה להבטיל את זה באופן רך. אולי תסתכלי קצת אליי. לגלות אמפתיה במקום... לא, בחוץ יש כאלה קונטרסטים יפים. אתם נראות רעתם, באמת... חושב שהיא מסתכלת בעיקר על הפס של המשקוף. מה, מה? חושב שהפס של המשקוף מושך אותה. אני אנסה, מה אני יכול לעשות? כהה על רקע בהיר. אופה!